אוקיי, אז אנחנו ממשיכים בחומר. אמרנו שבמשנה, אם מישהו מהשכנים מקים בית ספר, השכנים לא יכולים להגיד לו, אין לנו כוח לרעה של הילדים, תסגור את הבית ספר. למה? בגלל תקנת יהושע בן גמלא. כן, עכשיו בוא נקרא. דאמר רב יהודה אמר רב. רב יהודה אמר בשם רב, ברם. כלומר, אמנם זכור אותו האיש לטוב, ויהושע בן גמלא שמו, שאלמלא הוא נשתכח תורה מישראל. כן, אם רבי יהושע בן גמלא לא היה מקים את מערכת החינוך שלו, אז התורה הייתה משתכחת. יהושע בן גמלא חי בסוף הבית השני, שבתחילה, מי שיש לו אב מלמדו תורה, ומי שאין לו אב לא ילמד תורה. מה ידרוש? ולימדתם אותם ולימדתם אתם. כאן כתוב בספר דברים, בפרשה של בקריאת שמע, כתוב ולימדתם אותם את בניכם, בעצם האחריות הבסיסית היא על האבא, כן, האבא על הבן שלו, זה דבר מובן. כן, התקינו, אבל מה שקרה, מי שאין לו אב לא היה למד תורה, גם מי שהיה לו אבא ואבא שלו לא היה בקטע של ללמוד. לא כל אחד יודע ללמד, זה מקצוע מאוד קשה ומורכב, צריך מיומנות מאוד מאוד גדולה כדי לדעת ללמד באופן טוב. אז מה עשו? התקינו שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בירושלים. כן, השלב השני הולכים על האיכות. מה ידרוש? כי מציון תצא תורה. כן, ראינו שזה פסוקים שמתייחסים לאחרית הימים. אומרים בוא נלך ירושלים, המרכז הרוחני, נשים את מרכז הלימוד, שיהיה לימוד כמה שיותר איכותי. ועדיין, מי שיש לו אב היה מעלו ומלמדו, מי שאין לו אב לא היה עולה ולמד. עדיין, מי שהיה בקטע של ללמוד, אבא שלו היה דואג שהוא היה מגיע לשם, ומי שאין לו אב, אז הוא אומר, טוב, בוא נלך מחר, בוא נלך אחרי זה, אולי זה לא כזה חשוב, כן, ועדיין אנחנו לא מגיעים למצב שבו הציבור בכללותו מקבל חינוך ולמד תורה ויודע מה זה יהדות. שלב שלישי, התקינו שיהיו מושיבים בכל פלך ופלך. פלך זה עיר מרכזית, כן, כמו שהיינו בצפון, קריית שמונה זה העיר המרכזית. ומכניסים אותו כבן 16 או 17. למה? כנראה זה זמן שהוא יכול כבר לקלוט, כן, כמו שאתם עד עכשיו, כדי ללמד אתכם היה צריך הרבה להשתמש בכל מיני טריקים. היום אתם כבר יודעים שזה הדבר החשוב, שכדאי ללמוד, זה הבסיס של הכל. ומי שהיה רבו כועס עליו, כן, אם הוא בכל זאת היה עושה קצת רעש, או לא מגיע או לא מבצע את המטלות, מבעט בו ויצא. כן, יש פה שתי אפשרויות, מי מבעט ומי. האם הרב מעיף את התלמיד, או שיכול להיות שכבר בגיל הזה, כבר מצינו שתלמידים שאומרים, יאללה, אין לי כוח, נמאס לי, זה גם גיל שאתה יכול כבר ללכת לעבוד, אפילו להתחתן בגיל שלהם. כן, ואז יש אומנם בתי ספר, אבל עדיין רק האנשים שבקטע באופן בסיסי לומדים, ועדיין אנחנו צריכים לתת אפשרות לכולם. גם לכאלו שלא חושבים עכשיו שזה חשוב. למה? כי זה אותו עניין של זה שכופים גם את השכן. כן, המשימה של לימוד תורה היא משימה שצריכה להיות על כל עם ישראל. כן, זה שלמשל כיום אצלנו יש ציבור לא דתי שפחות מכיר את המורשת שלו. זה בעיה, כן, צריך לדעת מאיפה באת, לדעת ידע בסיסי, כן, וזה שמצד שני יש אנשים שמכירים רק את המורשת שלהם באופן בסיסי ולא לומדים גם דברים כלליים של פרנסה. זה גם בעיה מהצד השני. עד שבא שלב רביעי, יהושע בן גמלא ותיקן, שיהיו מושבים מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר, כמו מגילת אסתר, ומכניסים אותו כבן 6 וכבן 7. כן, בעצם הוא אומר, כל יישוב, אנחנו נראה בהמשך מה זה אומר כל יישוב צריך להיות, כל יישוב צריך להיות עם מלמדי תינוקות, אפילו כפרים קטנים, וצריך להתחיל בגיל צעיר, שאפשר עדיין ללמד את כולם, ולתת חינוך יהודי. יפה, אז השלבים, יש לנו 4 שלבים. הפסוק הראשון, שזה האחריות של האבא, והשלב השני, זה שרוצים ללכת על איכות בירושלים, לא הגדיל, כן? כי בסוף זה עדיין היה תלוי במי שהיה בקטע. כן, בישעיהו ג' אנחנו רואים הדבר אשר חזה ישעיהו באחרית הימים, כן, באמת זה שלימוד התורה או סתם לימוד יהיה באיכות הכי גבוהה והכי איכותית, זה יהיה באחרית הימים. היום אנחנו צריכים לדאוג שכל אחד ילמד. בשלב השלישי יש את השלב שבו מי שמורד, אז מי שיש יותר מרכזים, עושים את זה בעיר, בפלך, בעיר המרכזית של האזור. כן, אבל הבעיה היא שאתה לוקח אותו בגיל 16-17, ואז הוא כבר פחות מתאים ללמוד, הוא כבר עבר את הגיל
שאפשר עדיין לחנך אותו באופן בסיסי ולהקנות הרגלים, אפשר עדיין, אבל בגיל 16-17 הבן אדם מתחיל להיות יותר מבוגר, פחות גמיש, למרות שאפשר להיות גמיש בכל גיל, ויהושע בן גמלא עושה שני חידושים כמו שראינו, שם בכל עיר ועיר ומכניס מגיל 6 או 7, הוא אומר שהילד עבר את השלב של להיות ילד ממש קטן, של הגיל הרך, ברגע שהילד יש לו יכולת מסוימת כבר להתחיל לקלוט רעיונות מופשטים, כתב ולזכור, אנחנו מתחילים לחנך אותו, כי אנחנו צריכים לדעת מאין באנו, לאן אנחנו הולכים, ולהיות אנשים מחונכים ומשכילים. טה-טה-טה-טה, עניין החינוך. כן, יש לנו הזכות להתפרנסות והזכות לחיים שקטים. איך עניין החינוך מתקשר באופן עמוק לסוגיה הזאת? אני חושב שבעצם מה שאנחנו רואים זה וראינו על זה גם סרטון, שהסיפור של החינוך, החינוך הוא בסוף הדרך, הוא המרשם, הוא האמצעי כדי לזכות בחיים טובים. כן, תמיד יש יוצא מן הכלל, יש איזה רמי לוי אחד, אבל בסוף, וגם זאת אומרת, כל בן אדם, כדי שהוא יהיה בן אדם מוצלח, גם מבחינה גשמית וגם מבחינה רוחנית, צריך ללמוד, צריך להתקדם, צריך לקדם את עצמו, לדעת גם את המורשת שלו, לדעת חוכמה, אפילו מתמטיקה הוא צריך לדעת, וכולי. עד כאן, פעם הבאה נביא סרטון אחר.